פרשת פנחס מספרת לנו על יוזמה בלתי רגילה. היוזמה של קבוצה של נשים, חמש אחיות, הן הבנות של אדם ששמו צלופחד, שמת במדבר ולא זכה להגיע לארץ ישראל. היוזמה הזאת היא מיוחדת במינה, משום שהיא מראה שהתורה לפעמים לא מעבירה את הידיעה על רצון הבורא דרך משה דווקא, אלא יש גם יוזמות שבאות מכוחם של אנשים בתוך האומה שמרגישים את הצורך של השלמה רוחנית. במה מדובר? בפרשתנו מדובר על חמש בנות, כולן בנותיו של אדם אחד, שאין לו בן. לפי ההלכה כפי שהיא נמסרה על ידי משה, מי שיורש את הנחלה של האב הוא הבן ולא הבת. והנה אמרו, אבל אין להבינו בן. מה יהיה עם הנחלה שלו? האם הנחלה שלו תעבור אל הדודים שלנו, אל בני הדודים שלנו? או שמה רצון הבורא שבמידה ואין בן לרשת, אז שהבת תירש. ולמרבה הפלא אנחנו רואים שמשה רבנו איננו יודע מה לענות. הוא פונה אל הקדוש ברוך הוא בבקשה לדון בשאלתם של בנות צלופחד. ואז מתחדשת הלכה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, איש כי ימות ובן אין לו, והעברתם את נחלתו לביתו. כלומר, אלמלא השאלה של בנות צלופחד, האם ההלכה הזאת הייתה נודעת? ייתכן שהייתה נודעת מאוחר יותר. משה רבנו היה מוסר אותה. אבל כנראה שדרך מסירת התורה היא בשני צינורות. יש צינור שבא ממעלה למטה. הצינור שעובר דרך משה. יחד עם זה, יש גם צינור שבא ממטה למעלה. הרי הקדוש ברוך הוא מייחד את דברו לא רק על משה, אלא גם דרך היוזמה של בני האדם שמרגישים את הצורך של ההשלמה. וזה לימוד גדול שהוא היסוד של כל התורה שבעל פה. התורה שבעל פה היא תורה שבה האדם שותף יחד עם הבורא ביצירתה של אותה התורה. וזאת מעלה של דור המדבר לקראת כניסתו לארץ ישראל, כאשר הכוחות הטבעיים מתעוררים בתוך האומה ומגלים קדושה מיוחדת של מצוות מיוחדות שלא היינו יודעים עליהם אלמלא היוזמה הזאת של אותן חמש נשים צדיקות, בנות צלופחד, שהרגישו שיש צורך להשלים משהו בתורה, והן הן הצינור שדרכו מתגלה רצון השם בענייני ירושה.